שבהר סיני לאמור. דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. ששנים תזרע שדך, וששנים תזרע כרמך, ואספת את תבואתה. ובשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ, שבת לאדוני. שדך לא תזרע, וחרבך לא תזמור, צפיח כזריך לא תקצור, ואת עין נבן איזריך לא תבצור, שנת שבתון יהיה לארץ. והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, נכה ולעבדך ולבתך, ולסחירך ולתושביך לגרים עמך. ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים. והיו לכם ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה, ועברת שופר תרועה וכו' וכו' וכו'. אני לא אכנס עכשיו לכל הפסוקים הללו, כי אנחנו באמת רוצים לגעת פה קצת בדברים הראשונים שהתורה מדברת עליהם כאן לפרשת השבוע הזאת. שער השאלה הגדולה שכולם שואלים, שהיא סלנג, הפכה להיות סלנג, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? שמה זה אומר? ודבר השם משה בהר סיני. טוב? דבר השם אמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ שבת לשם. למה דווקא מצוות שמיטה נאמרה בסיני? מה? שער המצוות לא נאמרו בסיני? הרי כל המצוות שלנו קיבלנו, משה קיבל תורה. מסיני. אז כל המצוות נאמרו בסיני. העניין שהתגישה התורה שמצוות השמיטה ניתנה בסיני. זה השאלה, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? מה זה? מה זה? ויצר הרע, מה זה? שקט עכשיו. מה התגשת לי את זה דווקא כאן? אלא רש"י הקדוש אומר שזה בא להגיד ששמיטה, כמו ששמיטה, אתם יודעים, יש הרבה מצוות שהם נאמרו שבת. התורה אומרת, שמור את יום השבת, זכור את יום השבת. מה לשמור, מה לעשות? אין שום פירוט. כל המצוות של השבת נלמדו מהמשכן, לא נאמרו. פה, במצוות השמיטה, התורה פירטה. שימו לב כמה התורה מפרטת. ששנים תזרע שדך, ששנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית, שנת שבתון היא לארץ, שדך לא תזרע, צפיח כזריך, התורה מפרטת. כמו שמצוות שמיטה נאמרו כללותיה ופרטותיה, כל הכללים והפרטים נאמרו בסיני, כך כל המצוות כולם נאמרו כלליהם ופרטיהם למשה בסיני. יש אנשים משוגעים, משוגעים על כל המוח שלהם. אומרים רבנים ממציאים. מי זה הגאון הזה שיכול להמציא כל כך הרבה דברים? אם לא ניתנה תורה, רבותיי, שבעל פה, תורה שבעל פה, ניתנו לנו שתי תורות. בסיני ניתנו שתי תורות. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. מה אומרת? שכשהקדוש ברוך הוא היה, משה רבנו היה בהר סיני 40 יום, בורא עולם לימד את כל התורה כולה. ביום היה מלמד אותו תורה שבכתב, בלילה תורה שבעל פה. כך לימד הקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו זכה ללמוד חברותה עם הקדוש ברוך הוא. אחד אומר לך, למדתי חברותה עם אליהו הנביא. פעם משה רבנו אומר, אני למדתי חברותה עם הקדוש ברוך הוא. השם למד איתו חברותה. תארו לעצמכם מה שזה. כל התורה כולה זה משה רבנו. זכרו תורת משה עבדי. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. כל התורה זה משה רבנו. חז"ל אומרים, אישה אחת ילדה 60 ריבו. אישה אחת ילדה 600,000. מכירים את האישה הזאת? מה זה? עכברים לא יודעים ככה, איפה יש הרבה? 600,000? אני חז"ל, זה אמא של משה, שהיה שקול כמו 600,000 איש. כי כל עם ישראל שקולים בו. אנחנו צריכים לדעת שמשה קיבל תורה מסיני, זה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. שתי התורות. תורה שבכתב, אסור לומר אותה בעל פה. דברים שבכתב, אי אתה רשאי לאומרם בעל פה. זה הלכה. זאת אומרת, אם אדם עכשיו יתחיל להגיד פסוקים בעל פה מהתורה, הוא עושה עבירה. אז יש בזה כללים בהלכה, שולחן ערוך, מתי זה נאמר, האם זה דברים שבאים להוציא ידי חובת הציבור, לא באים להוציא ידי חובת הציבור, דברים ששגורים בפי כל, לא שגורים בפי כל, למשל קריאת שמע, כולם יודעים בעל פה, מותר בעל פה, דברים שלא אסור, לתלמיד חכם שאומר לתת שיעור, מותר להגיד בעל פה, כי הוא צריך לדבר על עם הציבור, וכן על זה הדרך. אבל, דברים שבכתב, אסור להגיד בעל פה, ודברים שבעל פה, אסור לכתוב. נו, אז איך כתובה לנו גמרא היום? אסור לכתוב את הגמרא. כל הגמרא שכתובה, רבותיי, זה עבירה. אסור לכתוב. נו, אז מה, דתי מעשו עבירה? אומרת הגמרא, איך כתבו את הגמרא? אומרת הגמרא, בא רבי, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, וראה שמתמעטים הדורות, ונחלשים הלבבות,
ויש הרבה גזרות, וחס ושלום התורה יכולה להשתכח מישראל. אמר רבי פסוק, עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. יש כאן רגע שצריך להפר את מה שהתורה אמרה, אין מה לעשות, זה עת לעשות לשם. אם אני לא אפר את התורה וכתוב את תורה שבעל פה, תשתכח, עמד וכתב. אבל תדעו לכם שבגדול, לפני רבי, אין דבר כזה תורה, גמרא כתובה. כולם היו עודים בעל פה. הכל בעל פה. תסתכלו בגמרא, הרבה פעמים אתם תסתכלו, תראו אחרי קטע שלם בגמרא, מתחיל קטע חדש, יש שם סוגריים. נזר, זה כל מיני מילים, סימן. מה זה? זה סימן לזמנם. איך הם הזכירו את כל המהלכים של הגמרא בהמשך? אז זה נזר, הוא יודע שמדברים על הנזר, סוגיה אחת. אחר כך כתוב שור, זה מדבר על השור. אחר כך כתוב זה, כבש, מדבר על הכבש, ויודע לפי הסימנים האלה איך לחזור על הדברים. זה מה שהיה בזמנם. הכל היה בעל פה. אין דבר כזה בכתב. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו קיבלנו שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, שניהם ניתנו בסיני. ומי שלא מודה באחת מהם, או אפילו באות אחת, הרי זה נקרא כופר בתורה. האדם הזה נקרא כופר בתורה, הוא נקרא אפיקורוס, אינו מאמין בתורה. אפילו אדם יבוא ואומר, כל התורה ניתנה בסיני, חוץ מהאות הזו, או מחוץ מהקוץ הזה שמעל האות הזאת. האדם הזה נקרא כופר בתורה. אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה שהכל ניתן בסיני. ובלי תורה שבעל פה, אין תורה שבכתב. ולא רק זה, יותר מזה, חז"ל אומרים שאת עיקר העיקרים שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם עם ישראל, זה על תורה שבכתב. שנאמר, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית בחורב. אומרת, אומר, לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית ישראל, אלא תורה שבעל פה, על פי, על פי, על פה. תורה שבעל פה, היא גדולה וגבוהה. למה? כי בלי תורה שבעל פה אפשר להבין תורה שבכתב. מה אני יכול להבין מה כתוב פה? כשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. שימו לב כמה מילים התורה נדבה בשביל מצוות תפילין. אתם יודעים כמה הלכות יש בתפילין? זה מטורף. עשיית הבתים, החריצים שבין הבתים, שיהיו פרודות מצד לצד, שאם הן לא פרודות, זה, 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 זה פסול. מרובעות הלכה למשה מסיני, שחורות הלכה למשה מסיני. אתם יודעים כמה דינים יש בתפילין? הכתיבה עצמה, וכתבתם, כתיבת המה, והיו הדברים האלה כהווייתם. מי שלא יודע, תפילין זה לא ספר תורה. ספר תורה הרבה יותר קל לכתוב. לא מבחינת הכתיבה, מבחינת ההלכות שלו. אם אדם כתב ספר תורה, ופתאום הוא שם לב שמאחור ראותה, הוא מוחק ומשהו פחק שם, והוא כותב בתפילין. רבותיי, אני כותב ארבע, שופר יושב, מוציא את העיניים שלו, כותב ארבע פרשיות. ביד ארבע פרשיות הם על קלף אחד ארוך שהוא מגולגל. בראש זה ארבע פרשיות על ארבע קלפים. מבחינת הראש, קצת פחות בעיה. מבחינת היד, תראו לעצמכם רבותיי, הסופר כתב שמה והיה עם שמוע, קדש והיה כאביאך. כשהוא הגיע לביאה כאביאך והוא עומד לסיים, הוא רואה שבפרשת שמה הוא טעה במילה אחת, הוא לא כתב אותה טוב. בוא נתקן. תגלגל את זה, תגיד ברוך דיין האמת, תנשק, שים בגניזה, תכתוב מההתחלה, הלך הכל העבודה שלך. 4-10 שעות, לא משנה כמה לקח לך. למה? בהווייתן. אם אתה תמחוק את האות הזאת, יוצא שהאות הזאת שכתבת פה, אחריה, נכתבה לפני האות שצריכה להיות לפניה. והתורה אמרה בהווייתן, בסדרן, עקפת אחד. מה עושים? אין מה לעשות. הלך. בשביל זה צריך שגם מופיע סופר ירש שמיים. למה? אנשים אומרים, אני אבדוק אצל מחשב. מחשב לא יכול לבדוק מחשבות בני אדם. הוא לא יודע מה הוא עשה. הוא רואה, הוא יכול רק לבדוק שאין חסרות ויתרות. שאין עוד חסרה ואין עוד מיותרת. אבל הוא לא יכול לעלות על המחשבה שלו. רבי יעקב אבו חציר עלה בשלום פעם. אתם יודעים, יש הרבה דינים, אנשים לא מבינים. סופר, אם הוא לא ירש שמיים. עכשיו בן אדם בא אצלו, הוא כתב ספר תורה, הוא כתב תפילין, הוא כתב מזוזה. כל שם שהוא כותב, הוא חייב לעצור ולומר, הרי אני כותב את השם לשם קדושתו. לפני שהוא מתחיל לכתוב תפילין, הרי אני כותב תפילין לשם קדושתם. לא אמר, פסול. לא קידש שם אחד, כל התפילין פסולות. אתה רואה את התפילין מצוין, אבל הוא שם אחד חיסר, להגיד, הרי אני כותב שם קדושתו, זה פסול. אין דבר כזה כתוב סתם, שהוא יוד כה וו כה. תקדש את השם. פעם היה רבי יעקב, חציר עליו שלום, נתן לסופר אחד לכתוב לו מזוזות לבית שלו, לסופר שמיים, ואמר לו שעל כל שם ושם שהוא עושה, שיתבול. השם לך כמה שאתה רוצה, תראו לעצמכם מה שזה. כל שם היה כותב, יורד לתבול. עוד פעם חוזר, עבודה קשה. יעקב חציר קיבל את המזוזות, קבע אותם, בא למזוזה אחת, שם את היד, נשק. עבר לשנייה, נשק. עבר לשלישית, נשק. הגיע לאחרונה עושה, והמזוזה הזאת פסולה. אין עליה אור
של המצווה. המצווה פסולה. בדיקו אמרו הרב, תסתכל, לא פסול. קרא לסופר, אמרו, תגיד לי את האמת. נכון, לא קידשת שם אחד פה במזוזה הזאת והתביישת להגיד לי? התחיל לבכות, הרב, מחילה, התביישתי להגיד, וידעתי... אמרו, פעם, אל תעשה דבר כזה בחיים שלך. לי ולא ליהודי אחר. קח את הכסף שמגיע לך ותכתוב מההתחלה, בכוונה ובזהירות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שהתורה מה נתבעה? וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מה אתה מבין מהתורה? מה לכתוב? אתה לא יודע מה לכתוב, איך לכתוב. וקשרתם להיות על ידיך, מה לקשור? גרעין של אבוקדו, גוגו, במבה, בישלי, מה לכתוב? מה לקשור? לא יודע. אם אין לנו תורה שבעל פה שמבארת את התורה שבכתב, אין שום הבנה בתורה. שום הבנה בתורה. מצוות שמיטה נאמרה עם כל הכללים שלה בסיני, בניגוד למצוות אחרות, ששם התורה לא פרטה. התורה כתבה אותם בקיצור נמרץ, תסמוך על תורה שבעל פה. למה השם עשה כך? למה לא כתב הכל? נראות עד כמה אמונה יש לך. אתה מאמין בדברי חכמים? אתה מאמין במשה רבנו שקיבל תורה מסיני המסרה ליהושע והתורה שבעל פה נמסרה? או שמה אתה קראי שעובד את השם באקראי? רפורמים, שוגעים. אתמול מישהו שהלך לי אומר לי הרב, אתה יודע, בארצות הברית משפחה רפורמית עשתה בר מצווה לכלב שלהם. הם קושרים לו תפילין על הרגל ושמים לו על הראש תפילין. אתם מבינים על מה אני מדבר? חיות ומפלצות. צער בעלי חיים דאורייתא. מה לעשות? רפואה שלמה, אבל... אנשים מעוותים, השכל שלהם מעופש, יש להם בתוך המוח שלהם, יש להם קורוזיה, יש בפנים ירוקת, מה יש להם במוח? זה אנשים נורמליים? מה אתה עושה? זה פשוט מזעזע. אבל, ענן בדידן, רבותיי, משוגעים היו, משוגעים יהיו. השאלה מה אני מבין, שאלה על מה אני נשמח, על שאלה אם אני מאמין, אתה מאמין בכל דברי התורה. אתם יודעים, פעם הייתי באיזה מקום? אז מישהו אמר לי, הוא היה אבל, מה רבנים, הם אומרים מהבטן שלהם, הם ממציאים הלכות. תראו מה אתה אומר, ככה? כן, מה זה, זה לא כתוב בתורה. תראו, סליחה, סליחה, סליחה. עכשיו בדיוק אמרתי לו, עכשיו אתה בדיוק נמצא בשבעה של אבא שלך, נכון? בתוך השבעה אתה מדבר שטויות, רגע. אמרתי לו, תגיד לי, אתה אומר קדיש? בטח, אבא שלי, אבא שלי, אבא שלי, אבא שלי. אמרתי לו, יופי, אבא שלך. אתה אומר קדיש? בטח. אמרתי לו, קדיש כתוב בתורה? בטח! אמרתי לו, רפואה שלמה מותק. אין קדיש בתורה. לא, מה אין קדיש בתורה? אתה בטוח? נדמה לי. איך זה יכול להיות? אמרתי לו, זה יכול להיות? אתה הולך לפי רגש. אמרתי לו, סליחה, רגע. בואי נשאל שאלה תגזים. השכבה, אתה עושה... בטח! השכבה כתוב בתורה? תגזים, כתוב השכבה, לא? אמרתי לו, לא. יש השכבה, יום התיומת, משכיבים אותו, כן. אמרתי לו, תגיד לי, בתורה כתוב שאסור ללבוש נעליים בשבעה? תגיד לי שגם זה לא כתוב. אמרתי לו, אח שלי, לא כתוב כלום. בתורה בכלל אין שבעה, מדאורייתא יום אחד רק, אבלות. מדרבנן יש שבעת ימי אבל. אין מדאורייתא, יום אחד, ואחריתה כיום מר, נגמר. תגיד, אתה מודע לזה? לא, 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 תפחיל לשיר. מה אתה מקשקש? אתה בכלל יודע מה כתוב בתורה, אתה למדת פעם תורה, אתה מבין משהו, יש לך מושג מזערי. הרי לא פתחת בחיים שלך את הספר הזה. אין לך מושג לא בהלכה ולא בהגדה ולא בכלום. על מה אתה נשען? אני בכלל, אם אני נשמע תקיף, זה לא אליו. אני בכלל לא כועס עליו. אני כועס על איך מגדלים אותנו במדינה המעוותת הזאת. מדינה שלא יודעת כלום. לא יודעת שום כלום. הכל פה רקוב מהיסוד. אין לא חינוך, אין פרנסה, אין ממשל, אין כלום. כלום, הכל רקוב. ביטחון, אין כלום. מוכרים אותנו לאויבים שלנו. מזעזע. איזה יחס נותנים למחבלים אחרי שרוצחים, איזה יחס הם מקבלים, מקבל סיגריה. אמרתי, אני מוכן לתת את הסיגריה הפוך ואת האדום בתוך הלשון שלו. זה צריך לשבור לו את השיניים שלו. מה הולך כאן? מה זה, מה הולך במדינה שלנו, רבותיי? איזה יחס הם מקבלים בכלא? יש תקציב למחבלים במדינה? עושים להם יום הזיכרון? מה עוד אתה רוצה? תעשה להם חגיגה! כמה יתומים, כמה אלמנות, כמה משפחות מרוסקות, כמה ילדים שהנפש שלהם נפגע, ילד רואה את אבא שלו נרצח מול העיניים שלו, מטורף! מי זה מעניין בכלל? דעו לכם,
מתי זו לא קלישה, וזו לא איזו אמרה בשביל להגיד, הנה אנחנו כאן. לא. אם אין תורה, אתה לא יכול לדמיין גם לאן העולם מתדרדר. העולם מתדרדר, רבותיי, לתוהו ובוהו מוחלט. זה, אתה מסתכל מה קורה במדינה, ואתה עומד ואתה אומר, ריבונו של עולם, עד כמה אפשר להיות מטומטם, כאילו. יונתן פולארד. לא יודע, הוא עוד חי, נראה לי שהוא נפטר כבר, נכון? הוא חי? אשתו נפטרה, השם ישמור אותו, שייתן לו בריאות ורפואה. הוא אומר, כשאני הייתי בכלא בארצות הברית, היית מתחנן למות מהתנאים שיש לך שם. מתחנן למות! לא רצית לראות את היום המחר. אומר, אלה באים פה, תסתכל מה נותנים להם. תסתכלו מה שזה, רוצחים! על מה? על מי? מה? ואל תגידו לי שזה בגלל הממשלה הזאת. למה ביבי עשה משהו? כולם משוגעים. אין להם טיפת יראת שאין כלום, אין להם דעת. אין הרתעה היום בכלל, למה שהוא לא יערוב? על מה? יקבל סיגריה אחר כך, ילך לכלא, יישב עם טלוויזיה, עם החברים שלו, יושבים בחוץ, עושים על האש. תגידו לי מה אתם רוצים, עוד לומדים שם תוארים, יוצאים דוקטורים, יוצאים מחבלים דוקטורים. תגידו לי מה אתם נורמליים? רבותיי, תדעו לכם, כשאין תורה ואנשים כאלה לא מבינים מילה ממה שנעשה סביבם, תסתכלו על הצבא של דוד המלך, על צבא של ישוע, תראו איך הם מתייחסים לרוצחים, איך הם מתייחסים לאויב. אויב זה אויב! נקודה, תגדיר אותו! התורה אומרת, הגמרא מביאה במסכת סוטה, כי תצא מחנה, כי תצא למלחמה על אויביך. צריך להגיד למלחמה על אויביך, למה תצא למלחמה על חברים שלי? אומרת הגמרא, תזכור טוב, כשאתה יוצא למלחמה תדע שזה אויב. אם הוא נופל בידיים שלך, תהרוג אותו! כי אם אתה תיפול בידיים שלך, הוא יהרוג אותך. הבנת? אז הבא להורגך, שכם להורגו. אם מחבלים לא מדברים, מחבלים הורגים. נקודה. מחבל צריך למות. מצרי חבל צריך למות. זה הכל. וזה פשוט מזעזע מה שקורה במדינה הזאת. לפחות היו שמים אותו באיזה בור, כמו שיוסף נשלח לשם. עם הכבישים ועם העכברים שיוכלו לו את הראש שלו שיוכלו לו. לא יודע אם היו אוכלים את זה, היו נגעלים נראה לי. בושה! איי, מה אני אגיד לכם? יום חמישי כל כך הייתי שמח. הייתי בסיבוב בארץ כל כך... כל כך היה לי מילוי, אתם לא מבינים לראות את העם מכבד ישראל, ופתאום בשעה 9 אני שומע את הדבר הזה, וזה שבר לי את הראש, זה שבר לי את הלב, זה ריסק אותי. מה זה? מה קורה כאן? אבל אשמים אנחנו. תדעו לכם, אבל אשמים אנחנו. כל אחד מאיתנו צריך לקחת אחריות. ולראות איך אני יותר נדבק לתורה, יותר נדבק למצוות, יותר שומר את השבת, יותר שומר על חוקי השם, יותר בן אדם לחברו, יותר הרגשה של אכפתיות וערבות הדדית. רבותיי, זו העבודה שלנו. כל אחד מהיושבים פה, אני חייב לדאוג שעוד יהודי ישמור שבת, עוד יהודייה תשמור צניעות, אשתי תדאג לנשים, תלך למקווה. מה זה אישה חיה עם בעלה? רבותיי, זה יארג ואל יעבור. יארג ואל יעבור. יארג ואל יעבור. אישה שבעל שלה אומרת לו, אני לא הולכת למקווה, יארג ואל יעבור ולא יהיה איתה. אנשים לא מבינים, זה קרת. אני חושב שזה בדיחה. רבותיי, זה דברים שבאוכרנו. אי אפשר לישון בלילה עם דבר כזה. זה מטורף. בואי נה, זה דברים שאי אפשר לעבור עליהם בסדר היום. זה פשוט מטורף. רבותיי, ניתנו בסיני, ניתנו בסיני, כל המצוות ניתנו בסיני, משה קיבל תורה מסיני. למה התורה מפרטת לנו? שמצוות שמיטה ניתנה בסיני, תדע לך כל המצוות ניתנו, כולם ניתנו בסיני עם הכללים והפרטים. הכל, הכל, כל מה שאתה רואה בגמרא גזירה שווה, בניין אב כתוב אחד, בניין אב שתי כתובים, הקש, הכל ניתן בסיני. אפילו דברים שלא כתובים, זה רק זרע שווה, למדנו. דבר הזה למדנו מהלכה למשה מסיני, אין שום מזכור. הלכה למשה מסיני. נגמר? אין שאלות, אין קושיות. המיוחד שאצל עם ישראל שקיבלו תורה מסיני, אתם יודעים מה הוא? על מה עלינו על כל הגויים? אתם יודעים על מה? שזרקנו את השכל ושמחנו על מי שאמר והיה העולם. אתם יודעים מה אמרנו לו? נעשה ונשמע. אני לא מבין כלום. נעשה ונשמע. אמרתי, נעשה ונשמע, זה ראשי תיבות, נו. נו, יאללה, קדימה, נעשה ונשמע. אין לי שאלות, אין לי קושיות, אין לי תירוצים. אתה אומר, אני עושה. אני סומך עליך 100%, זה מיניים סגורות. תחליט האמונה. מה הבעיה של הגוי, מאיפה התחילה? מה כתוב בה? התחלת לשאול שאלות, מה כתוב בה? למה? אם אתה שואל מה כתוב, זאת אומרת שזה ברבון מוגבל, נראה, אולי אני אקיים, אולי אני לא אקיים. לא! אני לא שואל שאלות. אם אתה אומר שאני מסוגל, אני עושה. בציבך אלוהים ויכולת לעמוד. אם השם ציווה, אתה יכול לעמוד. אז אף אחד שלא לספר לעצמו סיפורים ותירוצים כנגד התורה. הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל
רבנו יונה כותב בספרו, שערי העבודה, הוא אומר, תדע לך, מעולם לא ציווה הקדוש ברוך הוא על אף אדם לעשות יותר מהיכולת שלו. אין דבר כזה. אין מציאות כזו בעולם. מה שהוא ציווה אפשר לעשות. השאלה אם רוצים לעשות. זו השאלה. למה נאמר שמיטה אצל הר סיני? חוץ מהטעם הזה. רבותיי, זה בא להגיד שמיטה אצל הר סיני. מה הר סיני מסמל? אנחנו צועדים לחג שבועות לקבלת תורה. מה הר סיני מסמל? מסמל תורה. אתה רוצה לקבל תורה? אתה רוצה להצליח בלימוד התורה? אתה רוצה להצליח בקבלת התורה שלך? שמיטה. מה זה שמיטה? התבטלות. מה זה התבטלות? מה שהשם אומר אני עושה, גם דברים שלא נראים לי, וגם דברים שלכאורה קשים. שנת שמיטה, מה זה שנה שלמה לא לעבוד בקרקע? אתם יודעים מה זה? היום כולם בהייטק, מה מעניין אותם מהקרקע? זה כמו המלכה המשוגעת הזאת. באנגליה כמדומני שאמרו לה אין לחם, אמרה שיוכלו עוגות. אין מים שישדו קולה. מה יודע? מאיפה הקולה בא? הם לא מהמים. משוגעים, אין להם שכן. אבל אתה מדבר פה אנשים שלא היום הוא בתוך ההייטק ולא מעניין אותם יורד גשם, ולא יורד גשם, זה מעניין את הסבתא שלו, הוא מעדיף שלא יהיה גשם כי הוא רוצה יום יפה. מדברים פה על אנשים שעבדו באדמה, זה מה שהיה. לא היה הייטק, שמייטק, היה אדמה. צריך לרחוש, צריך לזרוע וצריך להתפלל. איש אמונות רב ברכות. צריך לשבת ולהאמין. והיה אמונת איתך חוסן ישועות ודעת, סדר זרעים זה סדר, סדר זרעים זה סדר של והיה אמונת, זה אמונה למה? שמאמין בחי העולמים וזורע. מי אמר לך שזה יגדל? השם יעזור. אולי שידפון, ירקון, קדחת, לא יודע מה יהיה שם. אולי לא ירד גשם? העיניים של החקלאי נמצאים למעלה. כל הזמן הוא שואל גשם. הוא צריך עזרה. שנה שלמה, התורה אומרת לך, אדוני, אתה לא עובד בארץ. מה נאכל? ואם תאמר מה נאכל, התורה מביאה קושיה. התורה אומרת בהמשך, ואם תאמר מה נאכל, אין לא נזרע ולא נאסוף את נבואתנו. איפה זה? וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? אין לא נזרע ולא נאסוף את נבואתנו. וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית. ועשת את התבואה לשלוש השנים. שמעתם? בשנה שישית, הארץ תוציא יבול בשביל שנה שישית, בשביל שביעית ובשביל שמינית. למה? בשביעית אתה לא זורע, שמינית אתה רק זורע, מתי תאכל? אז לשישית צריך, שאתה עלת עכשיו, בשביל שביעית ושמינית, שלוש שנים. מי יכול להבטיח דבר כזה? תגידו לי רבותיי. מישהו מהרדיו? קדוש ברוך אומר, עליי! קחו מים! קחו שפע! קחו כמויות! קחו! הכל עליי! ניסים ונפלאות של הבורא יתברך. בא פעם אצל החזון איש לשאול אותו, אמרו לו, הרב, אנחנו צריכים לקנות חיטים בשביל מוצאי שמיטה לשנה השמינית, ואין חיטה להשיג, אין חיטה להשיג, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, מה עושים. יש רק איזה מישהו, יש חיטים, אבל כל החיטים שלו ממש בתולעות, לא יגדל מזה כלום. אמר להם, תקנו, תקנו, שתלו, מיד אחרי סוכות תשתלו. כולם צחקו עליהם, כל החקלאים, אגרונומים, אמרו, תגיד, הם משוגעים, לא גדל מזה כלום. רבותיי, זה לא גדל. זה היה כמו, זה היה מטורף, זה כל קנה של שיבולת בגובה של בן אדם. כולם באו לחזות בפלא הזה, זה נגד כל שכל. שיש ברכה, אתם יודעים, לפני שנת שמיטה, חזוני שהיה מתכופף לקרקע ומנשק את האדמה והיה אומר לה שבת שלום. בערב שמיטה, היה מנשק ואומר גוד שבס. שבת שלום. עכשיו שנה שלמה שבת. עכשיו כולם מאמינים במי שאמר והיה העולם. מה יהיה? וציוויתי. אל תדאג. הכל עליי. מצוות השמיטה היא מצוות אמונה. תורה נאמר בסיני, למה? להגיד לך, בשביל לקבל תורה צריך אמונה. השמיטה והתורה חייבים אמונה. תדע לך, שיהיה לך אמונה וביטחון במי שאמר בעולם. שהוא אמר לך לעשות משהו, הוא לא גרם לך חלילה להפסיד. אין דבר כזה. אין מציאות בעולם שעשה אדם יעשה מה שהשם אומר ויפסיד. אין דבר כזה. אין דבר כזה. בעולם לא היה ולא נברא ולא יהיה. כשאנחנו יכולים לקפח שכר בריאה אחת בעולם. אין דבר כזה. אדם שעשה מעשה טוב, שמשלם לו. אדם עשה מעשה רע, ישלם לו. לא יכולים שחייב לאף אחד.
גם לא לכלב ולא לחמור ולא לאף אחד. אפילו בעלי חיים לא נמצאים, לא נמצאים חס ושלום מופסדים אצל השם יתברך. בשביל לקבל תורה רבותיי צריך אמונה וביטחון. מי שזה חסר לו יש לו בעיה אחר כך להתמודד עם מצבים. הוא לא יוכל להחזיק מעמד. בשביל לקבל תורה צריך לדעת לוותר. אני מוותר על האדמה שלי. ואהבת את ה' אלוהיך בכל לבבך, שני צריך. בכל נפשך, אפילו תל נשמתך, גם מוות אני מוכן לקבל. אני מוכן למות על קדושת השם. לעבוד עבודה זרה לא יעבוד. תמות לא יעבוד. יוריד לך את הראש כך, מתנה. אין בעיה. את הראש אתה יכול לקחת, אני שמע לו תיקח מעונה. הראש, אם לא ימות היום, ימות שבוע הבא. מתים בסוף. מתים בסוף, מה נפקא מינה? זה לא משנה. בכל מעודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, אוהב מודד לו במאוד מאוד, גם מידת פורענות וגם מידה טובה. ודבר שני, בכל מעודיך, בכל ממונך. אתה מצווה למסור כל ממונך ולא לעבור על מצווה אחת במצוות התורה. למסור כל ממונך. עד כדי כך. להישאר ערום ועריה, לא יהיה כלום, ואל תדאג. איך אפשר ככה? אם אתה לא סומך לך, קשחו ב-100%. זה חסר סיכוי, זה לא יקרה. אדם לא יעמוד בניסיון הזה. אדם צריך להרגיל את עצמו, לאהוב את השם ברמה כזאת ששום דבר לא נחשב בעיניו מול אהבת השם. אז איך, מה אני אעשה? שנה שמיטה לא נאסוף? אל תאסוף, אל תדאג. מי שציווה, כבר דאג לך גם כן. מי שציווה גם דאג לך, אל תדאג. אין לך מה לדאוג. זה מצוות שמיטה אצל הר סיני. תראו לעצמכם שיש לך מצווה בחד שנת השמיטה, שהמצווה הזאת אומרת גם שמיטת כספים. מה זה אומר שמיטת כספים? אם מישהו חייב לך כסף, לא משנה כמה, 1,000 שקל, 100 שקל, או 1,000,000 שקל. 15 מיליון, זה לא משנה. עברה שנת השמיטה, אתה בא אליו, אסור לך לתבוע את החוב, החוב הלך. אין חוב. מה אין חוב? חייב לי כסף. אין כסף. תורה אומרת, אסור לך לתבוע את החוב. מה? 10 מיליון! אדוני, זה מצווה. תורה אמרה, אין כסף. אבל. וזה דבר השמיטה שמות כל בעל מה שידוע אשר ישב ראו. הלך הכסף. ואין שמיטה משמטת אלא בסופה. לא תחילת השמיטה, סוף השמיטה, עוד מעט שנגיע לחודש אלול, סוף אלול, לפני תשרי, כל החובות התבטלו, אין חובות. מה עושים? חכמים ראו שנהיה בעיות, שאנשים נמנעים מלהלוות, מה אני אלווה, מה אני אלווה לו? עוד מעט שמיטה, או בכוונה ייקח מני הלווה, אגיד לי, אחי, פתו. מה אני עושה? בא תורה ואומר, זירה אותנו, ואומרת, ישמר לך פן יהיה דבר בלי יעל עם לבבך למור. הן קרבה שנת השבע ורע עיניך באחיך האביון. מה אתה אומר? אני לא מלווה לו. למה? קרבה שנת השמיטה, מה אני אלווה לו? בסוף לא יעזיר לי. חזל אומרים, דבר בלי יעל, דינו כי עובד עבודה זרה. פה נאמר בלי יעל, שם בעיר הנידחת כתוב, יצאו אנשים בני בלי יעל וידיחו את יושבי עירם למור, נכן לעבדה אלוהים אחרי. אוי ואבוי, זה אווירה חמורה מאוד. הרוח החכמים שאנשים מכשלים, נמנעים מלהלוות, עוברים על עבירה, מה עשו? תקנו פרוז בול. מה זה פרוז בול? פרוז, תקנה. בול, בול זה עד עשירים. בולאות שביהודה, ושברתי את גירעון וזכם לבולאות שביהודה. פרוז בולה ובוטה. בוטה זה עני, מעווה תאוותנו. תקנה לעני ולעשירים. לעני, שיהיה מי שילווה להם. לעשירים שלעבו עבירה. מה זה תקנת פרוז בול? הולך אדם ומפקיד את כל החובות שלו ביד הבית דין. קחו את החוב, החוב שלכם. עכשיו, כלפי הבית דין אין דבר כזה. החוב שהיה נשאר. הבית דין הוא הגובה, הוא אחראי עליי על הדבר הזה. ואז הכל טוב. אני מלווה, השיר מלווה, והכסף לא נאבד לו. שזה כל אחד שלא עשה פרוס בול, שידאג לעשות פרוס בול לפני הסוף השנה, שאחר כך אם הוא לוקח כסף מחבר שלו, ידע שהוא עושה איסור. צריך לעשות פרוס בול. לפני שלושה, יש שטרות שמחלקים אותם. אז תראו לעצמכם מה זה רבותיי לפני שהיה תקנת פרוס בול. אנשים היו יראי שמיים, אמרו, אדוני, תחל לי 10 מיליון, אבל אני לא תובע את החוב שמיטה, הלך הכסף. מה הדין הוא בא ואומר לך, בוא, אני רוצה לתת לך את הכסף. צריך להגיד לו, משמט אני. רוצה לתת לך. הלא, הוא מביא, בחור טוב, משמט אני. הם אומר לך, אף על פי כן, מותר לקחת. אם לא, אומר לך, טוב, תזכה לביצפות. על אבו כזה, זכה לבצבוס. איפה אתה נזכה לכסף שלי?
השם יעזור לך, אחי. אתם מבינים על איזה רמה שמדובר פה? זה לא בדיחה. זה חתיכת ויתור. כדי לזכות בתורה. התנאי הראשון הנצרך זה אמונה, התנאי שני זה ויתור. דעו לכם, מי שרוצה לחזור בתשובה, אם הוא לא יודע לוותר, אין לו סיכוי לחזור בתשובה. אתה יודע כמה דברים אתה נדרש לוותר כשחזרת בתשובה? אתם יודעים כמה? וואו! יציאות בשבת עם חברים? אתה מתחיל לחזור בתשובה, פתאום מצפצפים מטה. מומו! פאה! אתה יורד, אחי! לא! אתה דפוק, אתה יודע, בירות, חבר'ה, אלכוהול, הולכים להתכחן על החיים, אחי. לא יורד! ובתוך הבטן שלו הוא נלחם עם עצמו, לא יודע איך להגיד את הלא הזה. מה אנחנו נעלה לך, נוריד אותך? מלחמה! זה חתיכת עבודה. שבת ראשונה קשה, שבת שנייה קשה, שבת שלישית, זה מלחמה! עד שהוא לא יילחם עד הסוף, הוא לא יצליח. זה ויתורים. השירים שהורגלת לשמוע, מוריד! טלוויזיה, סרטים, מוריד! אני מדבר על זה כמובן בהדרגה, אבל זה מה שאתה צריך בסופו של דבר. אתם יודעים כמה תלמידים היה לי, שהיום הם מבריחים? בא אליי לשיעור? רב, תכיר, זו חברה שלי. חברה שלך. הבנתי. מה? תחרר אותה. מה שאני רוצה, אנחנו גרים באותו דירה, זה כמו אשתי. אתה רוצה לחיות? אתה רוצה לחזור בתשובה? אתה רוצה צרות? שתחרר! אתם יודעים כמה כאלה רבותיי שעזבו? אני מבטיח לך שיהיה לך חיים טובים. איתה אתה תסבול. שחרר! למענך ולמענה. רבותיי, יש לי אברכים כאלה בישיבה, אתם רואים אותם היום איזה תלמידי חכמים, אתם לא מאמינים שיש דברים כאלה. מטורף! לוותר! הם עשו ויתור קשה, זו מלחמה! אבל אח שלי, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. מי שהולך לקראת השם מקבל, הנה פרשת יתרו. פתרו הקריב כל הכבוד שבעולם, היה יתרו, היה יושב בכבודו של עולם. הוא הקריב את כל הכבוד למען, זרק את הכל. לאן הוא בא? למדבר, לשממה, לקבל תורה. יש מישהו שקיבל כבוד כמו יתרו? משה יוצא לקראתו, משה יוצא לקראתו, לקראת חותנו. משה יוצא, אהרון יוצא. משה ואהרון יוצאים 70 זקנים. משה ואהרון 70 זקנים יוצאים, מי רואה אותם יוצא ולא יוצא, כל עם ישראל יוצאים לקראת יתרו. איזה כבוד. וישב יתרו חותן משה לאכול לחם עם משה לפני האלוקים. וואו, איזה סעודה משה עשה, שיתרו ישב בתוכה. חז"ל אומרים, מה זה לפני האלוקים? כל האוכל בסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, כאילו אוכל לפני השם, נהנה מזיו השכינה. מי היה משרת בסעודה הזאת, אומרים חז"ל, מי היה מלצר? משה רבנו. בא ליתרו, אומר לו, מה אתה רוצה? קבב? שישליק? מה נביא לך? מה אתה רוצה פה? מעורב ירושלמי, מעורב הולנדי, מעורב אינדיאני, מה אתה רוצה? כך. אתם חושבים על זה? יתרו זוכה ליתר פרשה על שמו בתורה. פרשת ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיין. יתרו שיתר פרשה על שמו בתורה. פרשת בתורה נקראת על שמו, פרשת יתרו. וזאת איזו פרשה? פרשה של מתן תורה. למה? יתרו זה סמל של ויתור. זה אדם שוויתר. זה אדם שוויתר על הרבה. אתם יודעים מה זה? תראו לעצמכם, רבותיי, יתרו זה היה הכומר הכי גדול שהיה. כל העבודות צרות. תראו לעצמכם, היום איזה יוחנן פאולוס אחד בא ומתגייר וחזר בתשובה. אתם יודעים איזה רעה שנייה בעולם? יתרו מתגייר, בא למדבר, נהיה אדם, זה חותן משה, לאיזה מצב הוא מגיע? לאיזה עוצמות? לאיזה גובה? שהוא מייעץ למשה רבנו וזה בול מה שהוא אומר. איש חכם ונבון. למה? כי הוא ידע לוותר. רבותיי, חוכמה שהאדם חכם, אבל הוא לא משתמש בה. אתה רואה אותו מלא חוכמה, אבל הוא מתנהג כמו אהבל. אתה לא תאריך את החוכמה שלו. אהבל. איך היה הוא? חצרוני, ראיתם אותו? פרופסור. פרופסור. הוא נראה כמו קוף. זה נראה כמו שימפנזה, כמו בבון. מה זה הדבר הזה? מה זה היצור הזה? מה זה האדם המוזר הזה? ראיתם מה הוא כתב על קרב השני שלו ואבא שלו? אני הייתי עמום. אמא לא עברה טסט, אמא עברה תיאוריה, אמא אכלה בכיפור. טורף לגמרי, בן אדם משוגע על כל המוח. צוחק על חיילים, רוקד על קברים. אם חרדי עושה דבר כזה, מה שהוא עושה? היו הורגים אותו. אבל הוא פרופסור. הוא מקבל במות, פרופסור, פסולי.
חצרוני, חציר יש לו בתוך המוח שלו. זה חמור זה. לזה קוראים פרופסור. מזעזע. הרמב״ם כותב, חיי בעלי החוכמה ומבקשיה. אדם מבקש חוכמה. אנשים הולכים, לך תצטיין, לך לסינגלובסקי, לך לומד, אני יודע שיעורים, לומד זה, הוא לומד כימיה, הוא לומד, אני יודע, מחשבים, כל אחד לומד משהו. חיי בעלי החוכמה ומבקשיה, בלא תלמוד תורה, כמיתה חשובים, חשובים כמוות. זה דבר שון הרמב״ם. אתם יודעים למה? כי חוכמה, שהיא לא חוכמת התורה, שהיא מלמדת אותך, מי אתה תהיה, אלא זה חוכמה חיצונית. אתה יכול להיות הכי מטומטם בעולם. אתה יכול להיות הכי מטומטם בעולם, אבל יש בתוכך חוכמה, בסדר? אבל אתה בעצמך דפקט. ההתנהגות שלך היא כלום, אפס, מפס, כלום. אבל עם ישראל, רבותיי, שלומדים תורה, מקבלים את התכונה של התורה. את המידות והדרך אחרת שישנן בתוך התורה. שזה אדם שלומד תורה נקרא בן תורה. שמעתם פעם עוד אחד שקוראים לו בן? אחד לומד כימיה, בן כימיה. הוא לומד אינסטלציה, הוא אינסטלטור, בן אינסטלציה. אחד עובד עם כלבים, בן כלב. מה אתם אומרים? אוי ואבוי. יש דבר כזה? אוי, אני יודע מה, אוי, וטרינר קראו לו בן חיות. אוי ואבוי, לא. היחידי בעולם שנקרא לשם בן תורה. למה? כי הבן, הוא דומה בדרך כלל לאימא שלו, הוא מקבל את התכונות שלה. בן תורה, הוא מקבל את התכונות מהתורה. תורה נמשלה למים, קבל את הצורה שלך. אתה מתיישר, אתה מתאפס, אתה מתחיל לדעת לחשוב נכון. שכל שלך נהיה שכל חד, מחודד, כתער. אתה מבין עניין. אפילו האלה, איך קוראים להם שם, המדינה הזאת שבאו לי ללמוד גמרא, איך קוראים להם? קוריאה לומדים גמרא. מה הם אמרו? תסתכל, עשו חשבון. כל הפרסי נובל בעולם, רובם לקחו אותם יהודים. רובם זה יהודים. אבל מה זה? זה בגלל שהם לומדים גמרא. הם כל כך מתלהבים מלימוד הגמרא, שיש להם היום גמרא בקוריאנית, והם יושבים ולומדים. אתם מבינים על מה מדובר? אני ראיתי סרטון שהם הגיעו לפונוביץ', כמה מהם נראים כמו, אתה יודע, קוריאני, כמו סיני כזה, איזה יופי, הוא אומר, וואו, הורה על אלף, תלמידי חכמים, אלף ומשהו, יושבים ולומדים, מושתגים. הם מפארים אותם, אתם יודעים מה? אם היה להם כל כזה בקוריאה, הם משלמים לכל אחד $5,000 לחודש. הם יודעים להעריך תורה, הם יודעים להעריך תורה. ופה, פרזית. תגיד, אתה מטורף. יש לכם מושג מה זה תורה? יש לכם מושג מה התורה נותנת? כמה תורה מגינה? מה אנשים לא מבינים בכלל עניין? מה שומרי המצוות עושים בשבילם? כל יהודי שמתאמץ לכבוד השם, איזה הגנה. איזה הגנה. ולהפך, חס ושלום, מי שעושה עבירות, כמה מזיק לכלל ולפרט, לעצמו ולכל העולם כולו. עשה עבירה אחת, אוי לא, שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו חוב. מצווה אחת הכריע כל העולם כולו ועצמו לקו זכות. אפשר להבין מה זה חוטא אחד יאבד טובה הרבה. אני כל הזמן נותן את הדוגמה הכי פשוטה בעולם. אבל אל תשכחו בחיים שלכם ש... משהו שסגר את כל העולם, קורונה, התחיל בבן אדם אחד. לא מ-10 אנשים, אחד. נדרים לעצמכם, אחד עם קורונה בסין, והוא מגיע עד אליך, ואני לא אשכח בחיים שלי שסיפרו שיש קורונה בסין, אני טוב, שיהיו בריאים. מישהו ימין שזה יעבור את הים ויקפוץ לפה מסין. תגיד, אתה השתגעת? רבותיי, אתה רואה עולם סגור. זה לא להאמין. מראים לך מחוזות בסין, רבותיי, שם יש פקקים בהליכה. אתם יודעים מה זה פקקים בהליכה? אנשים הולכים, יש פקק. מישהו סיפר שהיה בסין, אין דבר כזה בסין ללכת על מדרכה אחת לשתי הכיוונים, אין דבר כזה. בצד הזה הולכים לשם, בצד הזה הולכים לשם. אם אתה הולך נגד הכיוון, אתה נדרס פשוט. זה מטורף, אנחנו לא יכולים להכיל את זה. מישהו פעם, הוא אמר שהוא שאלו אותו בסין, כמה יש במדינת ישראל לתושבים? אז הוא אמר, בזמנו הוא אמר להם 6 מיליון. אמרו לו, באיזה בית מלון אתם גרים? 6 מיליון? אתה מסתלבט. מה זה 6 מיליון? זה פה, אני מטורף. אתם יודעים מה זה 1.5 מיליארד? אי אפשר להכיל את המספר הזה בכלל. שם יש בתי חרושת, לא צריך מכונות. בצד הזה יושב פועל, בצד השני יושב פועל, פה התחיל הבגד, שם הוא כבר מסויע. וכולם עובדים ככה, בשביל שקל ביום. מטורף! אתה מבין מה שהולך כאן?
כל העולם כולו. רבותיי, בן אדם אחד נדבק, כל העולם נזכר. סינה ענקית, ריקה, אין כלב ברחוב. אתה רואה מקומות ענקים בעולם, הכל סגור, הכל שומם, אנשים מתים, באלפים. כל זה התחיל מאחד. חלעת הלב, חלעת כביש, זה לא מנותי מבוא אחד. אבל תראה איך זה התחיל. רבותיי, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. כמה זה ברוחני אמיתי, שאנשים אומרים, מה אני עשיתי? אין אתה עשית, אתה עשית את האחרים לכל העולם. אתה עושה מצווה אשריך, אתה מכריע את כל העולם לזכות. אף אחד לא מבין מה הוא עושה. אנחנו לא רואים מה יכל לקרות. אנחנו רואים מה קרה. אנחנו רואים מה יכל לקרות? אתה לא יודע. מישהו יכול לדעת מה היה צריך להיות? דברים שאתה לא תופס, הפיגוע שהיה בבני ברק, פתאום כל רגע ננעל לו הנשק, על זה זה נפתח, על זה זה ננעל. דברים, מה הולך כאן? הלו, יש כאן שמירה לא רגילה במקום הזה. יש לומדים תורה, יש מקיימים מצוות, יש עושי חסד, פילי פלאות. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שקיום התורה דורש ממני ויתור. דורש ממני אמונה, דורש ממני דבקות במטרה, דורש ממני שגם אם יש לי שאלות, השאלה יכולה להיות שאלה. לא אסור לשאול שאלות. אבל צריך לדעת שגם מקושיות לא מתים. יש כלל בגמרא שאומר מקושיות לא מתים. אוקיי, יש קושיה. רבי עקיבא איגר כתב צריך עיון. אתה יודע מה צריך עיון? שאלה קשה מאוד. וצריך עיון גדול, זה השם יעזור. אז מה הוא עשה? טוב, מצטער מאוד, צריך עיון. טוב, לא לומדים תורה יותר, זהו, יש קושייה. יש דבר כזה? אז מה עושים? טיקו. מה זה טיקו? מישהו אמר, טיקו ראשי תיבות, תשתו יין, קוניאק זה ערק. אח שלי, בסדר. אבל מה זה טיקו? תשבי, יתרץ, קושיות ובעיות. נכון, אתה לא יודע. חכה שיבוא אליהו. אליהו הנביא יבוא, ועתיד לבוא, יפשוט לנו את כל הקושיות. זה שאתה לא יודע, זה לא אומר שבשמיים אין תשובה. עוד שבוע. יום רביעי הבא בלילה, נהיה בהילולה הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי, ל"ג בעומר. איזה יום גדול, ענק שבענקים, אי אפשר לתאר מה זה רבי שמעון בר יוחאי, אי אפשר לתאר. תארו לעצמכם שהזוהר מספר, שיום אחד רבי שמעון בר יוחאי, פוגש את אליהו הנביא. היה לומד איתו. זוהר הקדוש, פתח אליהו הנביא זכור לטוב. היה לומד רבי שמעון בר יוחאי, לומד עם אליהו הנביא, חופשי, מדברים, מדבר איתו, לומד איתו. אליהו הנביא רואה בזה זכות ללמוד עם רבי שמעון. לא שרבי שמעון רואה זכות ללמוד עם אליהו. אליהו הנביא רואה זכות ללמוד עם רבי שמעון. אומר אליהו הנביא לרבי שמעון בר יוחאי, תשמע, רבי שמעון, נשאלה שאלה בשמיים. ואף אחד לא ידע לענות עליה. אף אחד. רק הקדוש ברוך הוא ענה עליה. אני אשאל אותך, תגיד לי מה התשובה. שאל אותו, וענה לו תשובה. בא אליהו הנביא לקח את רבי שמעון את הראש שלו ונשק אותו, אמר לו, אשריך רבי שמעון שענית את אותה תשובה שענה הקדוש ברוך הוא. מה אתם אומרים? אתם תופסים בראש שלכם, כאילו מה הולך כאן? רבי שמעון בר יוחאי. מה זה רבי שמעון בר יוחאי? שמיטה. תוך נערה, 12 שנה, קבור בחול, כל הגופו נעשה כקברה, חורים, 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 עד שרבי שמעון רבי פנחס בן יאיר, כשהוא רוחץ אותו בבית המחץ, הוא בוכה דמעות על, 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 על הבורות שיש לו בגוף, והדמעות נופלות לו לרבי שמעון על החורים האלה, וזה שורף. אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך רבי שמעון. אמר לו, אשריך שראיתני בכך, זה מופיע גם בזוהר הקדוש הסיפור הזה, פרשת בראשית. אם לא ראיתני בכך, לא מצאת בכך. כל התורה שזכיתי לה זה בגלל השמיטה הזאת, בגלל שמיטלתי את הגוף. מה? גוף? במילא בסוף יהיה באדמה. מה זה משנה מעכשיו? עושים הקדמה. אם אדם יבין את המעלה שלו, מה הוא שווה בתור יהודי, אם אדם יבין מהי מעלת התורה, אם אדם יבין מה גדולתו של מי שאמר בעולם, ומה הקשר שביני לתורה, לקודש ברוך הוא, ישראל הוראי את הביקוד שבריך הוא חד, וזה שרשרת אחת, שאתה תבין שזה משהו שהוא חלק ממך. תן חלקנו בתורתך, זה חלק שלך. תורה ציווה לנו משה מורשה, אל תקריא משה אלה מאורסה. זה המאורסה שלך, זה הרוסה שלך. מישהו מבטר על הרוסה שלו? מורשה, מורשה זה ירושה. מישהו מצר על הירושה שלו? יש אחד כזה? מישהו שמע שיש לו ירושה, הוא יושן בלילה? הוא כבר בבוקר, בשעה 4 בבוקר יושב שם ליד המשרד, שיביאו לו כבר את הירושה. הוא לא יכול לחכות כבר.
נו, ובן אדם, מה עם התורה שלך? הוא קשה לו להתאמץ, קשה לו להתחייב, קשה לו לשבת, קשה לו... קבעת העיתים לתורה? זו שאלה שישאלו כל אחד מאיתנו. אמרה אומרת שהשאלה הראשונה שישאלו את האדם לעתיד לבוא אחרי מותו, שאלו כמה שאלות, קבעת העיתים לתורה, נסעת ונתת באמונה, הבלחת את חברך בדרך עץ, שאלו שישאלו את האדם, ציפית לישוע, שאלו שישאלו. אומרת הגמרא, השאלה הראשונה, קבעת העיתים לתורה שנאמר, פותר מים ראשית מדון. מים, אין מים על התורה, מדון זה דין. פותר מים ראשית מדון, על המטה שאין תחילת דינו של אדם אלא על דברי תורה. מישהו בא לרבי חיים קניאבסקי עליו השלום, זכות ארגנו בכל ישראל, שמעו טוב, אברך. אמר לו הרב, סיפר לו שיש לו בעיות כאלה וכאלה, הרב מה עושים כדי שיפטר? תקווה איתים לתורה. לא הרב חילה, אני אברך. תקווה איתים לתורה. כנראה הרב לא מבין, הרב אני לא, אני אברך. שמעת? תקווה איתים לתורה. מה עושים? הרב! לא, כנראה שאתה לא מבין מה אני אומר. אתה אברך, אבל אתה לא קובע עיתים לתורה. מרן כתב בשולחן ערוך שלקבוע עיתים לתורה זה שיהיה לך זמן קבוע, שאתה לא זז ממנו גם אם תסבור להרוויח הרבה כסף, הזמן הזה לא זז, לומדים בו. 5 דקות אפילו. זה קביעת עיתים לתורה. כל יום זה לא קביעת עיתים לתורה. הם יפעים, אתה לא בכל. קבעת 5 דקות שאתה לא זז. זה הזמן. אמר לו, יש לך כזה? אמר לו, לא. אמר לו, יופי, תתחיל לקבוע. אתם שמעתם מה שזה? אתה לומד כל היום וכל היום לקביעו את התורה? בשמיים אין לך תשובה. קבעת עיתים לתורה? אדם ייקח לעצמו ב-12 בלילה, 5 דקות. אתה רוצה שיש לך תשובה ראשונה, לפחות תשובה ראשונה תעבור בשמיים. תשובה ראשונה אין לך. כן, לך בשביל. אומנם 5 דקות ביום, יש לך מושג מה זה 5 דקות? אתם יודעים שמתחיל עם 5 דקות, זה נהיה 10 דקות, נהיה רבשה. אבל אל תיקח הרבה, תתחיל עם 5 דקות. קבלות לא מקבלים גדול. 5 דקות. קבעת עיתים לתורה. תשובה ראשונה שלך. אבל זה לא זז, זה בשבת, זה ביום כיפור, לא משנה מה לא יהיה. מהזמן הזה אתה לא זז, אתה לומד אותו כל יום. ומרן כותב, ואם היה פעם שלא הספיק, חייב להשלים את אותם 5 דקות, או 10 דקות, או שעה של אותו יום, להשלים אותו. אתם מבינים מה שזה? זה ממש חוב עליך, עובד. כמה אפשר להרוויח? כמה אפשר להיות עשיר בעולם הזה? כמה, כמה? כמה? כמה זכויות אפשר לצבור? איך אומר הרמח"ל? דע לך שבשמיים לא נחשב האדם אלא מישהו רב המעשים. שם ככה נחשבים. כמה מעשים גדולים יש לך יותר? ככה אתה נחשב שם למעלה בשמיים. שם לא מעניין אף אחד. הייתי נפח, הייתי נגר, היית עובד בזבל, שהיית עובד מנהל בנק הכי גדול בעולם. שם כל זה בדיחה. לא מעניין אף אחד. למדת תורה? קיימת מצוות? עשית חסדים? נשית צדקות? עזרת לעמלי תורה? עזרת לעמלי תורה? הבנת מה זה מעלת התורה בעולם? או כשהוצאת כסף לעזור לישיבה, חשבת שקנית את הקדוש ברוך הוא. השם נתן לך מתנה שירשה לך לעזור. הבנת? לא אתה עושה טובה. עץ חיים היא למחזיקים בה, התורה מחזיקה אותך. לא אתה מחזיק, אני מחזיק תורה. לא, התורה מחזיקה אותי, זה האמירה הנכונה. בתום החיים המאושר. הלו, אתה לא עושה שום דבר. אם יש לך כסף, זכות המילה התורה. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. חנינה בני, חנינה בן דוסה, שהיה מלומד בניסים, כל העולם ניזון בגללו. תראו לעצמכם, כל העולם, סין, יפן, כל המפעלים, הכל זה בחוץ לומד תורה אחת שלומד טוב. וחנינה בני די לו בקו חרובים מערב שבת לערב שבת, עני מרוד. למי מגיע כל הכסף? לא. בא מישהו אומר לו, טוב, נו, קח, קח 100 שקל. טיפש, הכסף שכף שכל העולם שלי, אתה אוכל ממני, לא אני אוכל ממך. רב חיים מוולוז'ין כותב בספרו נפש החיים, שם יש לו רוח החיים על פרקי אבות, הוא כותב, תדע לך, שכל הכסף שבעולם שייך ללומדי התורה. שמעתם? שייך ללומדי התורה, כי הם הסיבה לשפע. אומר, הוא מי שלא דואג להם, הוא גוזל אותם מכספם שלהם. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מזעזע. שאומרים, אני אומר, מה אתה עושה? מה אתה חושב? זה שלך? תראה לך, העולם הזה עומד על תורה, לא רק הכסף שלך, הגלובוס הזה, שהוא לא חוזר לתוהו ובוהו, שמחר פתאום אין כלום, ולא הכל חוזר לתוהו ובוהו, הכל נעלם, זה בגלל זה הוא שישב שם למד תורה. זוהר הקדוש אומר, עוד לפני שגילו את זה המדענים, אית בעלמה, יש בעולם, נגיד את זה בעברית, יש בעולם מקומות שהם
שונים בתכלית. כשיש לאלה אור, לאלה חושך, לאלה חושך, לאלה אור. עוד לפני שהמדע גילה את זה. למה? אומר הזוהר הקדוש, עשה את זה הקדוש ברוך הוא בשביל מה? לא פה יהיה חושך, לאור. כי אם לכל העולם ביחד יהיה חושך, וכולם ישנו, מי יעסוק בתורה? אם יעסקו בתורה, יחזרו כל העולם טוב ועבור. לכן כשאלה יושנים פה אור, כשאלה ילמדו תורה, יחזיקו את העולם. כשאלה פה חושך, אלה אור, שם ילמדו תורה. וככה העולם קיים. שכן, אולי זה נשמע להם איזה משהו מדומיין. לא, לא. העולם הזה עומד בזכות התורה. וזה שמדרש. המדרש אומר יום השישי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. זה גמרא גם, מסכת שבת. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. מה זה יום השישי? יום שישי. יום הראשון כתוב בתורה. וירא בוקר יום אחד. יום שני, יום שלישי. יום השישי ויחולו. מה אני אהה? מה זה אהה הזאת? היו חזל, לא, זה לא יום שישי. השישי, שישי בסיוון, ואב סיוון ניתנה תורה. מה זה? מתי שמיים וארץ התקלו, נגמרו? מתי נגמר העולם? מתי הגיע לסופות, דהיינו לתכלית שלו, לסיומת שלו? מה שנקרא סופיניש לעולם. העולם קיים בשש בסיוון. שם ישראל קיבלו תורה. והגמרא מסבירה את זה על פי פסוק. כתוב בפסוק, משמיים שמעת הדין, ארץ יראה ושקעת. שואל את הגמרא, מה זה? משמיים משמעת הדין, זה תורה. ארץ יראה ושקעת? אם יראה, למה שקעת? אם שקעת, למה יראה? מה זאת אומרת? אדם שיראה הוא לא שקט, מי ששקט הוא לא יראה, אז מה זה יראה ושקעת? הלילה בתחילה יראה ובסוף שקעת. ממה יראה? אומרת הגמרא, מלמד כשברא הקדוש ברוך הוא תלמוד, תנה תנאי מעשה בראשית. ואמר להם, לשמיים ולארץ, לכוכבים, למזלות, לגלקסיות, שביל החלב, שביל הבירה, שביל הקוקה קולה, כל השבילים. אמר להם, תקשיבו טוב, אם בשישי בסיוון עם ישראל יקבלו תורה, יגידו נעשה ונשמע, תפדל, תתה מתקיימים. אם יגידו לא, הכל חוזר לתוהו ובוהו. ממילא, כשעם ישראל באו לקבל תורה, אמר, ישראל, אתם מקבלים תורה? השמיים והארץ, אם עלה, אם יגידו לא, אנחנו חוזרים לתוהו ובוהו. כשעם ישראל אמרו, נעשה ונשמע, שקעת. וואי, איזה מזל. הדתיים הסכימו. זה העולם לא עומד על בנט. העולם עומד למרות בנט. העולם לא עומד על הרוסי המרגל הזה מרוסיה. העולם הזה עומד למרות הרוסי הזה. העולם הזה לא עומד על האנשים האלה. גם לא על חצרוני. לא. העולם הזה לומד על עמלי תורה. העולם הזה לומד על אלה שעושים צדקה. שלושה דברים העולם עומד על התורה ועל העבודה. לא, העבודה זה לא מפלגת העבודה. עבודה זה עבודת הקורבנות, עבודת התפילה, ועל גמילות חסדים, ולעמודים שמחזיקים את העולם. שאנחנו נבין, רבותיי, את הדברים הללו, שתבח שם עולד, אנחנו על הסוס. אנחנו מתקדמים, מתעלים ומעלים את העולם איתנו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, זכה אותנו באמת ללמוד תורה לשמה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתו באהבה. שים בלבנו אהבתו ויראתו לעשות אצלנו בלבב שלהם, לא לבוש בעולם הזה ולא נקדם לעולם הבא. יאמר די לצרותינו. ישלח לנו משיח צדקנו, ישלח מפלה גדולה לכל אויבינו ושונאינו, מחשמם ויאבד זכרם. הקדוש ברוך הוא ימצא, אם יניחה תמצא שונאיך, הקדוש ברוך הוא ימצא את כל הרשעים האלה, כל אחד במקומו, ויעקה אותם במגפות הקשות ביותר בעולם. לא יישאר מהם שריד ופליט. אלה ברכב אלה והסוסים, ואנחנו משמעות מהם סגרים, מכרנו ונפלנו, ואנחנו קמנו בני תודה, אדוני הושיע, עמך יענו במקורנו, אמן ואמן.